איפה היה השם בשביעי לאוקטובר? מי ששואל את השאלה הזאת הוא בעצם בא להתריס כנגד אלה ששומרים תורה ומצוות ומאמינים בקדוש ברוך הוא והולכים בדרך השם ועושים מה שצריך כמה שיכולים, ובאים אליהם כדי להגיד להם, נו, אתם עם כל מה שאתם, איפה הוא היה בשביעי לאוקטובר? שאלה של התרסה, לא שאלה של באמת רוצים לדעת, כי שאלה של באמת רוצים לדעת יושבים, וזה הרבה זמן של לימוד כדי להבין דבר כזה. המון. זה לא במילה או שניים. או שתיים. יתקנו אותי כל הבלשנים. זה לא משנה. איפה הוא היה? איפה הוא היה בשישי לאוקטובר? כשאתה שואל אותנו, כשמישהו שואל איפה הוא היה בשביעי לאוקטובר, זאת אומרת שהוא ידע איפה הוא היה בשישי. עכשיו, אם אתה לא יודע איפה הוא היה בשישי, אז למה אתה לא שואל איפה הוא היה בשישי? איפה הוא היה בחמישי? איפה הוא היה ברביעי? רק בשביעי איפה הוא היה?